וקידאי מאוד לפני שאנחנו עוד פעם נצא להגן על אזרחי ישראל, לברר מי אותם ארגונים תומכי טרור שיצרו את המסע דלגיטימציה, שיצרו מבול של התביעות בבתי משפט ברחבי העולם. אני לצערי מה שראיתי בימים האחרונים, ניסיון לעשות דלגיטימציה לישראל ביתנו וליוזמה שלנו לגבי ועדת חקירה פרלמנטרית. לא ראיתי כמות כזאת של שקרים, השמצות וסילופים כמו שבנושא זה. אני חוזר ואומר, לא מדובר פה לא בארגוני שמאל ולא בארגונים לזכויות האדם. מדובר בארגוני טרור, ארגונים המסייעים לטרור ואישים שלוקחים חלק פעיל בסיוע לטרור. ודווקא פה, ביוזמה של ישראל ביתנו, ראשי ליכוד מתנגדים בכזאת חריפות, נראה לי מוזר, ואני אומר שאני תומך בכל היוזמות של ועדת חקירה פרלמנטרית, גם של היום, גם למעבר, והעמדה הזאת המוזרה, אני לא מסתיר, מאוד מאוד מפריעה לי ולישראל ביתנו. לא נשתמש בזה קהילה ליצור משבר קואליציוני, בהחלט לא, אני חושב שהקואליציה הזאת אין שום סיבה שלא תמשיך להתקיים עד 2013, אבל אני בהחלט מצפה מראשי הליכוד קצת יותר לויאליות, קצת יותר קולגיאליות כלפי השותף הקואליציוני הבכיר. תודה רבה. תודה. אפשר באנגלית?